בעלותיך את הנרות. שנייה אחת. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותיך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה כאשר ציווה אדוני את משה. וזה מעשה המנורה, מקשה זהב, אדירך, עד פרחה, מקשה היא, כמראה אשר ראה אדוני את משה כי נעשה את המנורה. בואו נעצר פה רק לרגע, לפני שאני מסביר פה, אני מזנק לעוד קטע בפרשת שבוע שלנו שהוא מאוד קשור לפה, ותכף נסביר איך הוא קשור. פרשה מזעזעת, ויהי העם כי מתעוננים רע באוזני אדוני וישמע אדוני, ויהי חרפו ותבער בם אש אדוני ותאכל מקצה המחנה. ויצעק העם אל משה ויתפלל משה אל אדוני ותשקע אש. ויקרא שם המקום ההוא תבערה כי בערה בם אש אדוני. כאילו זה לא הספיק, כן? והספסוף אשר בקרבו התאהבו תאווה. וישובו ויבכו גם בני ישראל ואמרו מי יאכיל לנו בשר. זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, ואת הקישואים ואת האבטיחים ואת הבצלים ואת השומים. ועתה נפשנו יבשה אין כל, בלתי אל המן עינינו. והמן כזרע גדו, ועינו כהנה בדולח. שעתו העם ולקטו ודחנו ברחיים, ודחו במדוחה, ובשילו בפרוך, ועשו אותו עוגות, והיה תעמוק כטעם לשד השמן. וברדת עתה למחנה לילה, ירד המן עליו. וישמע משה העם את בוכה למשפחותיו איש לפתח העולו, ויהי חרף אדוני מאוד ובעיני משה רע. טוב, אני לא אמשיך, זה ארוך פה, זה כאוב, זה ארוך, אבל אני עוד רגע אגיד מה הקשר בין הדברים שאני רוצה כאן להעביר את המסר שאנחנו נלמד אותו, לפחות לעצמנו, ככה לדעת איך באמת צריך לחיות בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, דבר אל אהרון ואמרת אליו בעלותיך את הנרות. רש"י אומר, מה קרה כאן? פרשה קודמת, מי שזוכר, אני מאמין שהרבה בשבת כבר ראו ש כל רגע חוזרים על אותו דבר. ביום הראשון עשרה זהב אליה כתורת פר אחד בן בקר, ביום השני עשרה זהב אליה כתורת, ביום השלישי פר אחד בן בקר, חוזר 12 פעם. וזו הפרשה הכי ארוכה בתורה, לא בכדי כל הדבר הזה היה ארוך מאוד. ו אהרון לא היה שם, לא אהרון ולא שבטו. תמצא שם את כל השבטים חוץ משבט לוי. אומר רש"י, מה קרה שהקדוש ברוך הוא שולח למשה רבנו לדבר אל אהרון ואמרת אליו בעלותיך את הנרות? מה קרה? אומר רש"י, לפי שחלשה דעתו של אהרון. אהרון הרגיש לא טוב. חלשה דעתו, פירושו של דבר, הרגשה לא טובה, הרגשה של שברון. כולם היו ואני לא הייתי. למה? למה כולם זכו להיות בחנוכת המזבח, להביא קורבנות ואני לא? מה קרה כאן? אני אהרון הכהן, אני מלך המזבח, ואני לא אהיה שם? לא אני ולא שבטי? הקדוש ברוך הוא רואה את אהרון הכהן שהוא בצער, אומר למשה רבנו, תגיד לו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. רבותיי, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לאהרון הכהן, תעריך את מה שאתה עושה. תעריך את מה שיש לך ביד. שלך גדולה משלהם. יש לנו הרבה פעמים, רבותיי, קטעים בחיים שאנחנו מסתכלים מה קורה שם ומה קורה שם, ואיך היה פעם, ופעם היה יותר טוב. מכירים את זה? שאדם נשוי ואשתו, כן, אללה, לפני שהתחתנתי איתך, הייתי... יש כאלה קטעים בחיים שזכרנו את השומים ואת הבצלים ואת האבטיחים, קישואים. אתה כל הזמן אוהב להסתכל אחורה, לצדדים, למקומות שאינם שלך. הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד, בני האדם תבינו, אתה תלמד להעריך את מה שיש לך ביד. תלמד לשמוח במתנה, בנחלה, בחלק שאתה קיבלת. והרבה על שם טוב הקדוש כותב
שתדע לך, מה שאמרו חז"ל, איזה הוא עשיר השמח בחלקו, זה לא נאמר רק עניינים גשמיים, אלא גם על הקניינים הרוחניים נאמר איזה הוא עשיר השמח בחלקו. החלק שאתה קיבלת תשמח בו. קחו דוגמה, אנחנו מתקרבים כבר בצעדי ענק לפרשת קורח. קורח שפיקח היה מראה על השטות זו. קורח לא העריך את מה שהוא קיבל. משה רבן אומר לו, המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם מעדת ישראל? תגיד לי, לא מספיק לכם, אתם לוויים, יש לכם עבודה בכתף איסאו, בואי נה, אתם גדולים. לא, הוא רוצה להיות נשיא, הוא רוצה להיות אהרון, הוא רוצה להיות משה רבנו. נכון שקנאת סופרים תרבה חוכמה, אבל באיזה סגנון של קנאה צריכים להיות הדברים? קנאת סופרים, יש שתי סוגי קנאה. יש קנאה, אני מקנא כי אני רוצה להיות כמוך. לא שאיני צרה במה שאתה עושה. אני שמח במה שאתה עושה, אבל גם אני רוצה. אוקיי, זה מצוין. קנאת סופרים, תרבה חוכמה. אני מסתכל על גדולי תורה ואני רוצה להיות כמוהם, מעולה. אבל יש קנאה שהיא קנאה זרה. שאדם מקנא בחברו ואומר, הלוואי שלא יהיה לו. כואב לו שיש לשני. זה כבר נורא והיום. זה כבר גדר של קנאה, תאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. רבותיי, צריכים לדעת, אם אדם ישמח במה שיש לו, לא משנה מה יש לו, לא משנה איזה חלקת אלוקים קטנה קיבלת, אפילו שזה יהיה מזער שבמזער, אפילו שזה יהיה פת במלח ומים במסורה, תדע לך, את האדם המאושר עלי האדמות. אבל תדע דבר אחר, שאלו תהיה גם העשיר הגדול ביותר בעולם, ולא תשמח במה שיש לך, אתה העני הכי גדול בעולם. כל הזמן אתה חסר, כל הזמן אתה מתלונן, וכל הזמן אתה רק מקטר. אין לי, ולמה, וכמה, וכל הזמן הבן אדם הזה, רבותיי, רק יודע לקטר. רק מתלונן. לא טוב לו. לא טוב לו במה שנתנו לו. הוא לא שמח. למה אתה לא מעריך יש מה שנתנו לך? אתם יודעים, כל אחד מאיתנו בתור אבא, מי שהאבא אז אבא, ומי שלא אבא שיזכה להיות אבא בעזרת השם, אז הוא יראה כמה זה מרגיז לראות שאתה נותן לשני הילדים שני חדיכות עוגה, או זה בתור אבא זה כל כך מציק לך. תגיד לי, מה אתה עושה? מה אתה? איזה שפיץ של העוגה שם, זה מה שיעשה אותך? למה אתה לא שמח במה שאתה מקבל? כמה כיף מצד שני לאבא לראות את הבן שלו שקיבל משהו בגן, קיבל איזה ופלה או משהו שהוא באמת מאוד מאוד מתלהב ממנה. הוא בא הביתה ואומר לאחי, בוא, קח עץ. וואו! זה עושה לך כזה, איזה ילד, איזה נשמה, תראה איזה כיף לראות יש לו כוח נתינה. הוא לא רק שהוא מסתפק מה שיש לו, הוא מסוגל להתחלק גם עם האחר עם מה שיש לו. איזה דבר יפה זה. איזה דבר יפה זה. אני סיפרתי לכם את זה פעם, אבל אני אספר לכם את זה בשנית. זה פשוט מדהים לראות את זה. איך הקדוש ברוך הוא הטביע בעולמות דברים פילי פלאות. פעם, נסענו פה עם הישיבה שהייתה כאן, נסענו לספארי. יורם גרחי, השם ישמור אותו, היה איתנו. והוא זוכר את זה, אני לא יודע עוד מי היה איתנו פה, אני לא זוכר. אבל הגענו שם לכלוב של קופי אורנגוטן. האורנגוטן האלה יש להם ידיים מאוד מאוד ארוכות. והם מטפסים פנטסטי, אין דברים כאלה. רבותיי, מי שמכיר בספארי דאז, אני לא יודע כבר היום כבר מה עשו שם, כבר סגרו את הכל עם זכוכיות, כבר הכל נהיה כזה, זה לא מה שהיה אז. אז קופי אורנגוטן היו ככה, יש גדר, יש בור עמוק עמק, עוד פעם גדר, והם מהעבר כדי שהם לא יוכלו לצאת. אז כמדומני שיורם היה זרק בננה והיא נפלה בתוך הבור. איך הם יביאו את זה? זה בפנים, זה עמוק. אתם יודעים מה הם עשו? ישר הם עשו אחדות, עבודת צוות. בא הראשון, שהידיים שלהם מאוד ארוכות, נתן לשני יד. הוא ירד עם הידיים שלו, והשלישי ירד למטה, ונתן ליד לזה שמעליו, והוא עם היד הביא את הבננה. והוא עלה למעלה. מה אתם חושבים שהוא עשה? פתח את הבננה ואכל? תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, אם לא הייתי רואה בעיניים, לא הייתי מאמין.
הוא פתח את הבננה, חילק אותה לשלוש, נתן לזה ולזה, ולתח לעצמו חתיכה. עבדנו ביחד, עבודה צוות, כולם מקבלים. אני עמדתי כפו. אני, אם לא הייתי רואה את זה, הייתי מאמין שיש דבר כזה. אפילו קוף מבין. גמרא אומרת, אלמלא ניתנה תורה, היינו לומדים איך להתנהג בדרך ארץ מבעלי חיים. היינו לומדים צניעות מחתול. תראה חתול, מכסה את הצרכים שלו. היינו לומדים גזל מנמלה. נמלה לא גונבת לעולם. נמלה לעולם לא תגנוב. שתדעו. לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם, אשר אין לה קצין ומושל. אין להם מושל, אין להם קצין, אין מי יאמר לו מה תעשה, אבל מוטבע בהם לא לגנוב. הגמרא מספרת על רבי שמעון בן חלפתא, שהיה עסקן בדברים. רש"י אומר, מה זה עסקן בדברים? הוא אוהב לבדוק כל דבר. אמר, אני רוצה לראות שבאמת נמלה לא גונבת. בוא נראה. הוא ראה נמלה אחת, כן גדול, מלא נמלים בחוץ, הוא ראה נמלה אחת, שמחזיקה בפה שלה איזה גרגר של חיטה. הוא לקח לה את גרגר החיטה שלה, והוא צבע את אותה נמלה. שם עליה איזה צבע ירוק, ושהוא יזהה אותה. והוא לקח את הגרגר החיטה הזה, ושם אותה בצד השני של המחנה של הנמלים. לראות אם מישהו אחר ייקח את זה. כל נמלה עברה, הריחה ועברה, הריחה ועברה, הריחה ואף אחד לא לקחה. והוא עוקב אחרה הירוקה. היא מגיעה לחיטה, לוקחת והולכת. אמר, עכשיו אני רואה נמלה לא גונבת. נמלה לא גונבת. למה אתה גונב? היינו לומדים צניעות מחתול, גזל מנמלה, עריות מיונה. יונה לא מחליפה את הבעל שלה לעולם. רש"י, מסכת ביצה אומר, כל שנה, רש"י אומר שהיונה מטילה שני ביצים ותמיד בשני הביצים. אחד זכר, אחד נקבה, והם זוג לעולם. אף פעם לא יחליפו אחד את השני. שזה כולם אוהבים להתבטא כזוג יוני. עריות מיונה, היא לא מסתובבת עם אף אחד, רק עם בן זוגה. עריות מיונה, גזל מנמלה, צניעות מחתול, דרך ארץ מתרנגול. הגמרא אומרת, מה זה דרך ארץ מתרנגול? תרנגול, אומרת הגמרא שהוא בא ללכת להיות עם לפגוש את הבת זוג שלו, אז הוא אומרת הגמרא, הוא מבטיח לה שהוא יקנה לה כל מיני דברים, והוא יודע איך להפיס את דעתה. זאת אומרת, רבותיי, שבאמת אנחנו רואים שלכל בעל חיים מוטבע בו משהו פלא. הגמרא אומרת, אלמלא ניתנה תורה, היינו לומדים איך להתנהג מבעלי חיים, שנאמר, מלפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים יחכמנו. זאת אומרת, אני אמור להבין, רבותיי, שאני לא צריך לקנא באף אחד, ואני לא צריך לקחת לאף אחד שום דבר, ואני צריך לדעת לחיות עם מה שיש, ולדעת לשמוח במה שיש. מי שמסתכל בשדות זרים ומנסה לראות בשדות זרים, הוא בסופו של דבר יאבד את הכל. איפה ראינו את זה? פרשת סוטה. הגמרא אומרת, הסוטה הזאת, היא ביקשה משהו שלא שלה. ביקשה גבר שלא שייך לה. את מה שהיה, מה שהיה לה לקחו לה. ומה שרצתה לא קיבלה. זאת אומרת, היא אסורה לבעל ולבועל. היא אסורה לזה שהיא הלכה איתו, והיא אסורה גם על בעלה. את שניהם היא איבדה. מה זה הגמרא אומרת? גמלה בעה קרנאה, ודנה דאבולה גזיזו מיני. מה זה אומר? הגמל בבריאת העולם, אמר, תראה זה גדול אני. גבוה, יפה, דבשות, שתבח שמו לעד. מצוין. אבל רגע אחד. מה זה אוזניים כאלה קטנות? מה זה אוזניים יש לי? אין לי קרניים. למה יש קרניים לשור? קרניים לעיל? מה איתי? אני יצאת עם קופח. מה מצאת עם קופח? אולי תגיד תודה שקיבלת גובה? שקיבלת מיכלים על הגב שאתה יכול ללכת במדבר מלא מים? מה אתה מסתכל מה שאין לך? ריבונו של עולם, לא הבאתי לי קרניים. אמר הקדוש ברוך הוא, בוא, קח קרניים. אומר המדרש כביכול. זה בדרך הלצה. בא לקדוש ברוך הוא עם הקרניים, היה לו אוזניים גדולות, גזר לו את האוזניים. אמר לו, גם אוזניים שיש לך לא יהיה לך. אוזניים שנייה לו אוזניים קטנות. מי שמתלונן על מה שיש לו, גם את מה שיש לו לוקחים לו, ומה ששם את העין שלו על המקום השני, גם לא יקבל. אל תחפש מה שאין לך. תשמח במה שיש לך. העין של האדם לא יודעת שובע. העין של האדם לעולם לא תשבע. תבינו את זה. רבותיי, העין של האדם לא יכולה לשבוע. אדם תמיד אוהב לגשש ולחפש מה אין לו.
תגיד תודה לשם. אני נושם. אתה יודע כמה עולה לנשום? אתם יודעים מה זה הפעולה הזאת? זה חיים. זה חמצן. זה כל הגוף ניזון מזה. אתה יודע מה הפעולה הזאת שאתה עושה עכשיו שאתה עם העיניים רואה? אתה יודע מה זה הדבר הזה שאתה שומע באוזניים שלך כל צליל? איזה כיף, אתה חושב מה מוזיקה, אתה חושב מה ציוץ של ציפורים, את הזמזום של הדבורים, אתה חי את השטח. אתם יודעים כמה מסכן בר מעניין החרש? כמה אומלל העיוור? על מה אתה מסתכל? יש לך שני רגליים ללכת אליהם, אח שלי, אתה מבין כמה אתה עשיר? עשיר ראשי תיבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים, זו לא על הצעה, זו מציאות חיים. תגיד תודה. אנחנו כל בוקר עומדים אחרי שישנו בלילה ומודים על כל פרט ופרט. אני מברך על נטילת ידיים כמה סברות. אני אקח סברה אחת ככהן המשרת, אני הולך עכשיו לעבוד את השם, אני מברך על נטילת ידיים. אשר יצר את האדם בחוכמה, וואו איזה ברכה, איזה ברכה. ובראו נקבים נקבים, חלונים חלונים, גלוי וידוע, שאם מסתם אחד מהם, אי אפשר להתקן אפילו שעה אחת. סתימה קטנה, או משהו קטן, אתה לא פה. ברוך אתה השם, רופא חול בשר ומפליא לעשות. הרמב״ם גורס, רופא חולי בשר ומפליא לעשות. אלוקיי, נשמה שנתת בי תאורה, אתה בירתה, אתה יצרתה, אתה נפחת בי. מה אני אומר? ברוך אתה השם, המחזיר נשמות לפגרים מתים. בלילה הייתי כמו פגר, מת. אדם שישן, יש לו אחד מ-60 במוות. כל אחד שהולך לעשות הרדמה כללית, בניתוח הוא מפחד שהוא לא יקום. ולמה שלחת לישון בלילה, היית בטוח שתקום בבוקר? אתה יודע כמה הלכו בלילה לישון ולא קמו? אני פה ביהוד הייתי לפחות בכמה בתים כאלה שאני הלכתי לנחם. צעירים, הלך לישון בלילה, אחד מהם אני לא אשכח פה, זה היה לפני 10 שנים אולי, הלכתי, ספורטאי היה בן אדם, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, ספורטאי, אין דברים כאלה, בן אדם ספורטאי ובריאותיסטי, אוכל בריא, לא נוגע בשומנים ולא זה. ישן בלילה, לא קם בבוקר. היה בן 50, צעיר. בני המשפחה שלו היו בהלם, שאף אחד לא ידע. צער גדול. יש למישהו איזה ביטוח חיים? על מה? אתה לא אומר תודה? כל יום שקמת בבוקר, הכל טוב, אח שלי. איך? קמת בבוקר, השער בונוס, אח שלי. מה אתה בלבל את המוח? תלונן, מתכפר על החיים שלו, תעצבן. הלו, אתה חי. די לחי באשר הוא חי. מה יתעונן אדם חי? גבר על חטאיו. אם יש לך מה להתעונן, זה רק על החטאים שלך. לשמוח, לדעת רבותיי, שאסור לאדם להתלונן. אדם צריך לשמוח במה שנותן לו הבורא, ואם הוא מתלונן הוא כפוי טובה. אני מחיה אותך, אני נותן לך, ואתה בוכה. והעם כמתעוננים רע. וישמע השם, כמתעוננים חף הדמיון. כאילו, מה? התאהבות אהבה. מה קרה אחר כך? והספסוף אשר בקרבו התאהבות אהבה. מה? כל כך הם היו רוחניים שהם אפילו תאווה אין להם. אין להם תאווה. אז הם מתאהבים שיהיה להם תאווה. בוא הנה, אנחנו לא מרגישים כלום. זכרנו את הכישורים, את האבטיחים. תגיד לי, אתם רציניים? אתם נמצאים במדבר? אתם נמצאים תחת ענני כבוד? אתם מקבלים מן דבר יום ביומו, כל הטעמים שבעולם יש בו? אתם שותים בירה של מרים, שמישהו שותה בירה של מרים, אין חולי בעולם שפוגע בו. רבותיי, אם היה לי היום בירה של מרים, אם יש לי היום כוסית של ערק, שיש בה בירה של מרים, אני יכול לעשות מזה איזה מיליארדי דולרים. אם אני לוקח מזלף, ואני שם בפה של כל חולה שאתם מכירים בעולם, יש לו כבר המוניטור שלו, שם זה מראה כבר, הוא כבר זה, הוא גוסס. טיפה אחת, היא מזלף בפה, הוא קם, דורית המכשירים האלה, מה זה השטויות האלה פה? הוא הולך הביתה. אין דבר כזה חולי, מי ששותה בירה של מרים. מי ששותה בירה של מרים לעולם לא שוכח את מה שהוא לומד. אתם מבינים מה זה הדבר הזה? במן לא היה קולסטרול, לא היה בו סיבי מאכל, לא היה בו מלחים, לא היה בו... מן נכנס וזהו. הוא לא יוצא מהגוף. מן, הגמרא אומרת שמן היה נבלע באיברים. לחם אבירים, לחם איברים. נבלע באיברים. אין דבר כזה ללכת להתפנות. אתה אוכל, אתה לא משמין. אם הייתי ממציא היום מן, הייתי נהיה מיליארדר. כולם היו עונים חטובים פה. מה איתך? אוכל מן, אחי.
היום אנשים אוכלים בפלי מן, כל אחד נראה כמו המן. זה מן, זה קדחת. מן! זה מן! אתה יודע מה זה לחם אבירים? לחם איברים! איי, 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 רבותיי, אדם צריך לדעת אם העיניים שלך יהיו יותר מדי גדולות, אתה בחיים שלך לא תהנה. איזה הוא עשיר השמח בחלקו? בואו נעשה את ההפך משוואה. איזה הוא אני? מי שלא שמח בחלקו. מה זה משנה מה יש לך? כל מה שאין לך, הרי אין לך. הרי אתה תמיד רואה מה אין לך, לא מה יש לך. אתה אף פעם לא שמח מה שיש לך. יש לך איזה, מה זה זה? יש לך איזה, שמעו רבי מאיר בעל הנס, מה מספר? מדרש. אומר המדרש, אמר רבי מאיר, אני הלכתי לסעודה של אדם עשיר בממדים שלא נתפסים. והוא רצה לעשות סעודה לכל האנשים החשובים. הוא רצה לעשות דאווין, הוא רוצה להשוויץ. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. אדם חי היום בשביל בהראותו את עושר כבוד מלכותו. לא שאני צריך את העושר, אני צריך להראות לאחרים שיש לי. אני יודע, וואו, ראית? פשש, כולם עושים פשש, יד תחנה סופית של אוטובוסים. פשש, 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 מה? כולם עושים פשש, איזה יופי, הלו? זה מה שאתה מחפש בחיים שלך, שופוני? אתה בן אדם אומלל. אתה פשוט מסכן. אתה צריך את החברה בשביל שתגיד לך שאתה בסדר. היום אנשים קונים בגדים, בשביל מה תגיד החברה? הוא קונה תום ימפגר. בשביל מי? בשבילך? בשבילו, שהוא יגיד, ראית איזה חולצה הביא, ארמני. ארמני, אחי, ארמני. ראית איזה חולצה הוא הביא? תגיד לי, בשביל מי קנית את החולצה? בשביל השני, לא בשבילך. אתה לא נהנה ממנה. שהוא יגיד, וואלה, איזה חולצה, נוציא לו את העיניים. פעם פגשתי איזה בחור צעיר, אמרתי לו, כמה נתן לך החולצה הזאת? באמא שלי, כבוד הרב, 800 שקל. אמרתי לו, מה? 800 שקל, הסמרטוט הזה? למה ככה? למה ככה, כבוד הרב? אמרתי לו, אדוני, זה חולצה טריקו, מה אתה מבלבל את המוח? זה ארמני. אמרתי לו, מה זה ארמני? זה מוציא סודה? זה מוציא קולה? מה זה, זה מחייגים בזה? מה זה, זה לא חולצה? לא, זה מותג. אמרתי לו, ספר לי בעברית, אני לא מבין קבלה. אתה יכול להסביר לי, לפשט לי את הקבלה, מה זה מותג? מותג זה, מותג. הוא לא יודע מה להגיד. מה זה מותג? זה סחורה טובה. אמרתי לו, אוקיי, סחורה טובה. זאת אומרת שאתה קונה את זה בשביל לעשות את זה טוב. מה זאת אומרת? זה יחזיק מעמד הרבה כאילו בכביסות? כן, זה חזק. אוקיי. עוד שנה אתה תלבש את זה? זה קולקציה חדשה. אז מה אתה צריך שזה יהיה הרבה זמן? מי שלומד גמרא יש לו הרבה קושיות. חכה, שאלה שנייה שתהיה לך. תגיד לי, אני מביא לך עכשיו חולצה של ארמני. אמרתי שזה 800, אני מביא לך של ארמני, אבל בלי הסמל של ארמני. ב-400, אתה קונה? אמרתי לו, למה? מה, זה ארמני זה? אמרתי לו, זה רמני, זה חתיכת רמאי זה. זה חרטה. אתה לא לובש ארמני בשביל שאתה חושב שזה טוב. אתה רוצה שאחרים יגידו, וואו, ראית איזה מכנסיים, אחי? וואו, איזה ג'ינס הביא, 2,800 שקל ג'ינס, עם חורים. אני מכסה עם חורים, לא לוקח גם מהזבל. הוא משלם על החורים גם כסף וגם על השפשוף. אבל תגיד, איפה השכל שלך? אני שואל שאלות עקרוניות, אף אחד לא נותן תשובה לענות לי. הרב אורי זוהר עליו השלום, קשה לי להגיד עליו השלום, אני אומר לכם, אני בכיתי, אני מזועזע. רבותיי, אני אומר לכם, תדעו לכם, זה היה אחד מגדולי הדור, ללא כל ספק. האדם הזה היה אחד מגדולי הדור, תדעו לכם, אדם שלמד 18 שעות ביממה ברצף מטורף, ביום האחרון שלו התפלל בנץ ולמד כרגיל ונפל. זה אדם שהגיע להכרה ברורה שכל העולם הזה שטויות ואבנים. ודבק בבורא ובתורה ברמות שאתה לא מבין. בתי זה בן אדם שהיה ברחוב, לא סתם איזה צ'חצ'ח. עד גיל 40 הוא עשה את הקופה של החיים. במה שאתה רוצה. בבמה, בשואו, במה שאתה מדמיין בחיים שלך, שבחלומות לא תגיע לזה, הוא הגיע. והוא אשכנזי. ולאשכנזי קשה לחזור בתשובה. אשכנזי אחד, לחזור בתשובה זה כמו 2,000 ספרדים חזרו. אתם יודעים איזה עוצמה? הוא לא נתן לאף אחד לחשוב אפילו שהוא מסוגל לשנות אותו. אדוני, זה אני, זה החיים שלי, אני החלטתי. וואו, אני אומר לכם, מי ששומע קצת את הרצאות שלו עכשיו שמראים, דברים שהוא מדבר, דברים שהוא דיבר, אני ראיתי סרטונים שהוא דיבר בהתחלה, רואים אותו עוד עם השיער, בהתחלה, בגיל 40 כזה.
איזה עוצמה, איזה החלטיות, איזה נחישות, איזה מחנך היה. אתם יודעים שהוא כתב ספרים בקבלה? אתם מבינים? הוא כתב ספרים בקבלה? האדם הזה היה לומד תורה ברמות שלא נתפסות. שבת הרב בשכונה שלנו, רב אבידר סיפר, אני לא ידעתי את זה, הוא אמר שהוא עד היום האחרון שלו, הוא היה חי בתוך דירת חדר בירושלים, דירה של עני. הוא היה בתוך דירת חדר גם. זה מה שיש לו, חדר, סלון כזה, ומטבח, וזהו. אז הוא מספר שהוא היה מקבל דיווידנדים מהסרטים שלו, מביאים לו בוכדות כסף, אומר להם, חבר'ה, אני לא לוקח את הכסף הזה, זה כסף של עבירות, תפסיקו לעשות את הסרטים האלה. אמרו, אנחנו לא שואלים אותך. לא שואלים אותך. שולחים לו כסף. הוא אמר, אני לא מעיז ליהנות מהכסף הזה של העבירה. הוא היה חי בעוני מחפיר. כמה גרושים שקיבל מהכולל. כל הכסף, הוא היה אמר, טוב, אתם מביאים לי את זה, את כל הכסף הוא נתן בשביל לב לאחים, להחזיר את בנים טועים לשם יתברך. מהבא אצלו כתבת הביתה, היא אומרת לו, תגיד לי אורי, אתה ממש עני, תראה איך אתה חי, מה זה חדר אחד, איזה חיים אלה? מה לה, אני הכי עשיר בעולם, עשיר, ומה אתה עשיר? מה, תגיד לי, אתה יודעת איזה משוגע, אחד גר עכשיו בדירה מהחדרים, הוא צריך GPS להגיע למטבח, אני תראי, המיטה פה, שנייה אני מוצא אותה, פה הספרים שלי, אני רוצה קפה, אני מגיע שנייה, אני מגיע לקפה, אני רוצה תק, אני רוצה לקחת משהו מהמטבח והחלב, הכל לידי, אני ישיר, הוא אני. אתם יודעים, ישורון, יעקב ישורון, השם שמור אותו, שבוע שבוע סיפר לי שארדואן בטורקיה, יש לו ארמון שיש בו 1,000 חדרים. תגידו לי אתם, אתה יכול לאבד בבית, הלו, הלו, איפה אני? מה זה 1,000 חדרים? מה תעשה ב-1,000? אפילו, תתחיל היום ללכת, אתה תגמור בשביתה הבאה להגיע לחדר האחרון. מה תעשה עם זה? בהראותו, תסתכלו עליי, שופוני, הלו. הרמב״ם אומר שהאדם הוא משוגע. הרמב״ם אומר שהאדם הוא משוגע. אתה יודע למה? אומר הוא בונה בית שיכול לעמוד 300 שנה, בו בזמן שהוא לא יודע אם הוא יחיה יום. יום הוא לא יודע אם הוא יחיה. אתם יודעים, יש גמרא. יש גמרא במסכת גיטין, פרק מי שיחזו. עכשיו הגמרא מספרת סיפור ארוך על מלך השינדלדים. שהוא היה הולך עם בנייהו בן יהודע, ואחד הדברים שהוא הלך בדרך שהוא תפס אותו, הוא לקח אותו לשלמה המלך, בשביל להביא את התולעת שמיר לחתוך אבנים לבית המקדש, אז אחד הדברים, כל רגע הוא עשה מעשים משונים. אז הוא ראה אותו שאדם אחד בא לסנדלר ואומר לו, אני רוצה שתתפור לי נעליים 7 שנים. אז המלך של השין דלדים, א' שין מ' ד' א' י' שמו, הוא צחק. עכשיו הוא לא מבין למה הוא צוחק. למה הוא צוחק? אחרי זה הם עברו ליד חתונה, הוא רואה אותו בוכה. אחרי זה הם עברו ליד איזה קוסם, הוא ראה אותו עוד פעם. צוחק. מה יש לו זה? מה הוא תגיד לי, למה שעברנו שם ליד ההוא עם הנעליים? צחקת. אני רואה אותו, הוא מבקש נעליים 7 שנים, ואני יודע שהוא מחר מת. מה אתה לוקח נעליים 7 שנים? מחר אתה מת. היית כל לוקח כפכפים. כפכפים זה יותר מדי. טוב, ולמה אחר כך שבאנו שם בחתונה בחיטה? כי ראיתי שלמחרת החתן ימות. אומר, ולמה שראית את הקוסם שעושה קסמים? צחקת. אומר, הוא באמת קוסם זה? זה אהבל זה, אם הוא היה באמת קוסם, בשביל מה הוא עושה את הקסמים? להביא כסף? שיזרקו לו כמה לירות? הוא לא יודע שמתחתיו קבור שם עוצר כמו של קורח. זה קוסם? זה אהבל. זאת אומרת, רבותיי, ש... אנחנו נמצאים בעולם כזה משוגע לגמרי. אנשים רוצים, תתן לי משהו שיהיה לי כל החיים. אך שתן, מה זה כל החיים? אתה יודע מה זה כל החיים? מישהו יודע מה זה כל החיים? אני אגיד לכם מה זה כל החיים? שנייה. השנייה הזאת שיש לך עכשיו, זה החיים שלך. מה שהיה, איננו. העבר עין, העתיד, עדיין. ההווה, כערף עין. על מה אנחנו דנים? על הרגע? עכשיו טוב לך? חייך. מה אנשים? מה יש לך? בדיקי, מה קרה? פגשת את מיקי? מה יש לך עם הבול? חייך? מה לא טוב? מה לא טוב? תספר לי. נושם, אוכל, בן פורת יוסף, לא השיב ידו מבלע. כל היום פותח את פי בקדושה ובתאורה, בשירה ובשמחה. מה חסר לך? מה אתה רוצה עוד שאין לך? למה לראות מה אין בזמן שיש, להסתכל מה יש? חכם ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. שמעת? זה חכם. תראה מה יש לך, לא מה אין לך.
תסתכל על מה כן יש, לא על מה אין. מי שירצה לחפש את העין יהיה מסכן. העין של האדם, תדעו לכם, לעולם לא תסבע. אף פעם אתה לא תהיה מאושר. אם אתה תלך אחרי העיניים שלך, אתה תהיה מסכן. אם אתה תסתכל מה קיבלת, תהיה מאושר. יש גמרא, סוף מסכת מידות. תשמעו סיפור, סיפור מביל. סוף מסכת תמיד, סליחה. סיפור מביל. הגמרא מספרת על אלכסנדרוס מוקדון. שמעתם עליו, כן? זה אדם שכבש כמעט את כל העולם כולו. הוא היה חזק מאוד. אומרת הגמרא, אחרי שהוא כבש כמעט את כל העולם, נשארה לו מדינה אחת שהוא לא כבש אותה. איך קראו לה? אפריקי. מה היה במיוחד במדינה הזאת? במדינה הזאת היה מיוחד דבר אחד, שהיא הייתה מעבר להרי החושך, קשה להגיע לשם, ודבר שני, המיוחד בה שבמדינה הזאת אין גברים, כולם נשים. זה מדינה של נשים. הוא רוצה בכל זאת ללכת לכבוש אותה כדי שהוא יכבש את כל העולם. וואלה, כבשת את כל העולם, יא אבא, מה אתה, מה חסר לך? כל זה איננו שווה לי, כמו המן. כולם משתחווים, חושב של מרדכי, אני לא יכול. אני חייב לכבוש גם אותם. למי הולכים לשאול שאלה? איך מגיעים להרי החושך? איך אני עובר את זה? איך אני חוזר משם? אני יכול לעבור ולא לדעת לחזור. למי קוראים? כמובן, לחכמי ישראל. קורא אלכסנדרוס מוקדון, גדול לחכמי ישראל, שם החכמים הגדולים. תגידו לי, בעינה, בעינה למיזה למדינת אפריקי. אני לא יודע איך אני הולך לשם, יש הרי חושך. איך אני הולך? אמרו לו, אדוני, כך חמורים לובים. כך חמרי לובאי דפר שבעברה. כך חמורים לובים שהולכים בחושך. זה חמור שהולך בחושך. ובדרך תעשה כמו אבי בעמי ותמי, סימני דרך. אתה יודע מה זה? כך איתך מקל וחבל, מקל וחבל. כל פעם שאתם מתקדמים בדרך של הרי החושך, שים מקל, קשור לו חבל. עוד מקל, קשור לו חבל. עוד מקל, קשור לו חבל. עכשיו בחזור, תחזיק בחבלים, תחזור הביתה. השתבח שמו על הדוסים האלה, מלא שכל. תודה רבה רבנים שלי. הלך, תקע, תקע מקלות, קשר חבלים, הגיע למדינת אפריקי. איך שהוא מגיע, הם כבר שמעו אנשים האלה שהוא צריך להגיע, יצא אליו משלחת של נשים. שלום עליך אדוני המלך. שלום, לא באתי בשביל שלום, באתי מלחמה. רצינו רק להגיד לך משהו קטן לפני שאתה רוצה להתחיל במלחמה. אמר להם, כן, מה אתם רוצות? אמרו לו, תראה, אם תנצח אותנו ותלחם איתנו ותנצח, מה יגידו? גבורת למקטל נשי? מה זה גבורה לנצח נשים? בן אדם בא גברים? אבל אתה יודע משהו אחר? אם אנחנו ננצח אותך יגידו איזה אהבל זה, כל העולם כבש בסוף נשים הכריעו אותו. אז משתי הכיוונים לא משתלם לך, אז משמע תלחם איתנו. הוא היה בן אדם מתבונן. אתם צודקות. אתן צודקות. אין בעיה. אני לא נחם אתכם. אני רוצה לבוא להיכנס, תנו לי לאכול ואני חוזר לארץ שלי. רוצה לאכול? כנס. הכניסו אותו אצלם, פתחו לו שולחן, אבל משהו מאוד מוזר. הביאו לו שולחן מזהב, לחם מזהב, עוף מזהב, כוס עם מים מזהב, הכל מזהב. אדוני המלך, תפדל. ראיתם משוגעות? מכאח לאין שדהבה? אתם ראיתם בני אדם אוכלים זהב? אמרו לו, רגע, רגע, רגע. מה, היה חסר לך כסף במדינה שלך שבאת עד פה בשביל לאכול? היה חסר לך אוכל? למה באת לפה? העיניים גדולות, אין לך מספיק זהב, אתה רוצה לכבוש עוד? תאכל! תאכל זהב! בוא נה, הנשים האלה חכמות נעלם בשלם. גם את זה קיבלתי. הסתובב, חזר הביתה. כשהוא יצא החוצה, אומרת הגמרא על שערי העיר אפריקי, הוא כתב את המילים האלה. אנא אלכסנדרוס מוקדון הוויתי שטיה, וילפת עצת מנדשיה. פירוש מילים. אני אלכסנדר מוקדון הגדול. הייתי שוטה, הייתי טמבל, ולמדתי חוכמה מנשים. איזה גיבור. אתם יודעים מה זה? לפרסם את זה לכל העולם. זה, אכלת אותה שתוק. הוא היה אמיתי. בגלל שהוא היה אמיתי, תכף תראו גם למה הוא זכה. אומרת הגמרא, מה היו לוקחים פעם בזמנם למלחמה? מה הוא ייקח? קלקל, הכל התקלקל, אין להם קופסאות שימורים. מה היו עושים? מולכים בשר, מולכים דג, וזה מחזיק, המלח שומר. אז היה לו בציקלונו שם איזה דג, מלוח, מלא מלח, צריך לשטוף אותו. הוא ראה נהר שעובר. הוא התכופף, טבל את הדג עם המלח במים, שטף אותו. בא לאכול משתגע. רח של גן עדן בדג, במים. מה? לקח מים, רח גן עדן. אמר, שמע מינה, היי נער מעדן כנפיק. הנער הזה יוצא מעדן. זה גן עדן. הלך בעקבות ערוץ הנחל, והוא מגיע שתי דלתות גדולות, וכתוב שם, שאו שערים ראשיכם, ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. אז הוא התחיל לצעוק, הלו, תפתחו לי!
אמנם גוי אתה כן, יבוא גוי, אבל צדיק אתה לא, אתה אהבל. איך תיכנס פה? אתה לא יכול להיכנס. לא, תעשו טובה! חושב שזה קניון. לא, אין טובה, אין מותק, פה לא נכנסים. טוב, אז לפחות שאני אוכל להוכיח לכולם שהייתי פה, תנו לי איזה מזכרת. אומרת הגמרא, זרקו לו חד גלגל הדעינה, עין של בן אדם, מעבר לחומה. תודה! לקחת גלגל של העין, עין של בן אדם. שם אותו בכיס, לקח הביתה. אומרת הגמרא, הוא הגיע הביתה. אתם תארים לעצמכם אחד שכבש את כל העולם כמה זהב יש לו? היה לו מוזניים ענקיות, משקל גדול, מוזניים ענקיות. בצד אחד הוא שם את הגלגל של העין, בצד שני שם קילו זהב, והוא רואה שהעין מכריעה. בואי נעשה, עין 30 גרם. שם 2 קילו, 100 קילו, טון, 10 טון, וואלה, כלום לא זז. בוא נעד פה היגיון, מה הולך כאן? מי נתן לו בשכל לעשות את זה? אני אמרתי, כתבתי את זה על הגמרא שלי, בגלל שהוא היה אמיתי וכתב על שערי העיר, אני הייתי טיפש ולמדתי, יצא מאנשים, והשמיים ראו שהוא כן מחפש קצת שכל, אמרו, אם ככה אנחנו ניתן לך קצת לקבל שכל. מה הוא קיבל פתאום ג'ננה לשקול את זה? מי הולך לשקול עין? שים את זה במזנון וזהו. למי קוראים עוד פעם? כמובן, לדוסים. רבנים! בואו! הרעיון הראשון שהבאתם לי היה מצוין, הלכתי, חזרתי, הכל בסדר, אבל וואלה, הייתי בגן עדן, זרקו לי גלגל עין, שמתי אותו פה, סתכלו. רואים זהב עד השמיים? עין אחד? מכריע את כולם. מה זה? בבקשה, תפתרו לי את הבעיה. אמרו לו, זו שאלה? זה אפילו לא מתחיל. מה זאת אומרת? אמרו לו, זה עין של האדם שלעולם לא שבע. שמת קילו, רוצה 2 קילו. שמת טון, היא רוצה 10 טון. שמת 100 טון, רוצה מיליון. מה זה לא יגמר? אמר להם, ומי אמר דאחי, ומי אמר שאתם צודקים? אמרו לו, אנחנו יכולים להוכיח. תוכיחו. תן לנו קצת חול. הביאו לו קצת, הביאו להם קצת חול. פזרו על העין. העין נסגרה. משקל ירד. אתם יודעים מתי אדם יהיה שמח? כשיהיה לו קצת חול על העיניים בקבר. שם הוא יבין שכל העולם הזה הוא חתיכת קשקוש בלבוש. הבנתם? אמר, וואו! אמרו לו, משמיים רצו ללמד אותך שאתה יש לך עיניים גדולות. זרקו לך גלגל של עין, שתלמד קצת לשמוח במה שיש לך. אנשים מחפשים, מחפשים, מחפשים. בן איש חי עליו השלום מספר שהיה פעם אדם אחד שהיה עני מרוד, אין לו פרוטה לפרוטה. והיה הולך עובד מסכן חוטב עצים. חוטב עצים! כל יום הוא הולך לחטוב עצים ומסכן. אתה הולך לעבוד כזה קשה, לפחות יהיה לך משהו טעים לאכול. גם מסכן אשתו שמה לו שם לחם נקודים, לחם עם עובש. וקצת מים מלוכלכים, וזה מה שהיה אוכל. יום אחד כבר זה הכריע אותו. הוא חטב כמה עצים, והיה רעב, פתח את הלחם, ראה אותו, קיבל דיכאון של החיים. הריבונו של העולם, עד מתי? בכה, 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 נרדם. איך שהוא נרדם, בא אצלו אליהו הנביא. יהודי, למה אתה בוכה? איך אני לא אבגע על החיים? אמרנו, תרגע, תרגע. תבקש משאלה, מה שאתה מבקש שיקרה. באמת? מי אתה? אליהו הנביא. אליהו הנביא. אתה בעשם עולה. איזה משאלה שאני רוצה? מה שאתה רוצה? דבר. אמר לו, אתה יודע מה? אני מבקש שכל מה שאני אגע בו יהיה זהב. אתה בטוח? תחשוב טוב? בטוח! מה זה עכשיו? טוב, אין אותו מזה. אני אגע בבית שלי יהיה זהב, בעצים זהב, הכל זהב. אללה, אני מכניס את מדושלח בכיס שלי. אין עשיר שיהיה על יד, יעבור לידי ולא יתבייש ויגיד שבכלל הוא כלום. למה אני עוד שנייה מייצר זהב? אתה בטוח? מה בטוח? קיבלת. בן אדם קם, איזה בסה, זה היה חלום. נגע בערימה של עצים שהוא קרץ, הכל נהיה זהב. נהיה בחול, נהיה זהב. בוא, אני חייב לשתות מים. לקח את המים, נהיו זהב. נגע בלחם, נהיה זהב. הוא הבין שהוא גזר על עצמו גזר דין מוות. הוא לא יכול לאכול. כל מה שהוא יגע נהיה זהב. פעם בוכה, אבל. בוכה, בוכה נרדם. אליהו הנביא אומר לו, נו מה יהיה איתך? יש לי עבודה, אתה כרגע בוכה, מה נסגע עכשיו? מה עכשיו לא טוב? עשה לי טובה, שהעץ יישאר עץ, שהמים יהיו מים, שהלחם יהיה לחם. לא תדע לך, זה פעם אחרונה שאני בא. טוב, טוב, אני לא מבקש כלום.
תשאיר אותי כמו שהייתי. קיבלת, קם? וואו! אני אשאל אתכם שאלה, מה השתנה לפני מאחרי? אתם יודעים מה? כלום. רק הוא לימד אותו להעריך שמים זה מים, ולחם זה לחם, ואתה יכול לאכול, ואתה יכול לשתות. יעקב אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. שואלים חז"ל, מה זה לחם לאכול ובגד ללבוש? מה, מישהו חשב שלחם זה ללבוש ובגד זה לאכול? מה? לא, תן לי לחם, אבל שאוכל לאכול אותו. יש אנשים, יש להם לחם, אסור לו לאכול, הוא חולה צליאק. יש לו חלב, הוא לא יכול לשתות, אסור לו לקטוז, אם ייגע בחלב ימות. יש אחד, אסור לו לאכול, אני יודע מה, דברים כאלה ואחרים, כל מיני קטניות, זה סכנה בשבילו. הוא רק נוגע במה שיכול להתנפח, למות. הלו, שאנשים הלאה, אתה יושב ואוכל חומוס פול, יש אחד רק מריח תפול, הולך לבית חולים, מתנפח לו כל הגוף. אתה בריא? סתבח שמולה, מה אתה אומר את המוח? שהלחם יישאר לחם, בגד ללבוש, יש אנשים שיש להם מיליונים של בגדים, אבל לא יכולים ללבוש, אתם יודעים למה? הם לבושים בפיג'מה של בית חולים, הם מאושפזים, פרמינן, אתה בריח שלי, תחייך, תלמד להגיד תודה, תפסיק לפקוד. תפסיק כל היום להתמרמר על החיים שלך. תפסיק, איך אומרים המורכאים, תפסיק גג'דר. אתה יודע מה זה? כל היום ברבר את המוח, כל היום קרח קחר על החיים שלך. די כבר. תתחיל להסתכל מה טוב, למה כל הזמן לא טוב? השם הוא טוב ומטיב. כל הזמן הוא מטיב. גם שנראה לך לא טוב, זה טוב. אין מצב שזה לא טוב. אין רע יורד מן השמיים. הכל טוב. כל מן דעביד רחמנא לטב עביד, הכל זה טוב. הכל תלוי בהסתכלות שלך. שאנחנו נדע להתבונן ולראות את הטוב, רבותיי, אנחנו נמצא אותו בכל פינה. מי שמחפש רע, נפש רשע יבטא רע. הרשע מחפש רע. הגמרא ממסכת ברכות אומרת, אורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שעשה בעל הבית לא עשה אלא לכבודי. אורח רע, מה הוא אומר? כל מה שעשה בעל הבית עשה לכבודו. אדם הלך ברחוב, מישהו הזמין אותו אליו שבת. בעלה הגיע לשם, הוא לא מאמין. איזה אוכל! אין דברים כאלה. איזה שתייה! איזה פיצוחים! איזה עוגות! איזה גלידות! אין דברים כאלה! איזה... מה לא נתן לו? יש אורח אחד שישר, מה אומר? בוא נהן עליו על הבית הזה. איזה בעל הבית הוא. כל מה שעשה לא עשה אלא לכבודי. תראה כמה הוא טרח בשבילי. זה אורח טוב. אבל אורח רע, אתם יודעים מה הוא אומר? איזה חזירים המשפחה הזאת. תראה כמה הם אוכלים. מה נראה לך שבשבילי עשו את זה? הם ככה בולעים כל שבוע. מה, אתה חושב שהוא נתן לי לאכול? אם לא ייתן לי הוא יזרוק את זה לזבל. הוא לקח אותי בתור פח זבל נייד. תגיד לי, נראה לך שבאמת הוא רצה לתת לי לאכול? זה נקרא בן אדם רע. יש אורח רע, יש אורח טוב. גם בעולם של הקדוש ברוך הוא, רבותיי, יש אורח טוב. אתה יודע, אורח טוב, כולנו אורחים בעולם הזה. מישהו אורח טוב, אתה יודע מה אומר? כל מה שעשה בעל הבית, בעל הבית, בעל הבית, בעל הבית, זה בעל הבית. כל מה שהוא עשה, הוא עשה בשבילי. בשבילי נברא העולם. יא, כל זה עשית בשבילי, ריבונו של עולם, שתבח שחנן. אפילו אגוזי קוקוס שם, בהודו, זה בשבילי, הכל בשבילך, הכל, אין דבר בעולם שלא בשבילך. זה אורח טוב, תודה. אורח רע, אני בטל פה לא בשישים, בטל במי ראה אותי בכלל? למה, אני רואה שהשם מתייחס אליי? אוי ואבוי, זו אמירה כפרנית. אדם צריך לדעת שיש השגחה פרטית על כל אדם ואדם באשר הוא אדם, כי מלאכה וצבלך לשמוך בכל דרך. הגמרא אומרת, אדם יתלה מזלה. מה זה אדם יתלה מזלה? יש לו מלאך השומר עליו, ממונה עליך. הלו, השם צילך על יד ימיניך, אתה לא לבד. אם אדם רק ידע להעריך את המתנות שהשם נתן, אתה חי בריא, מתנה, השם נתן לך אישה מתנה, נתן לך ילדים מתנה, בריאים מתנה, הכל מתנות, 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 בלי סוף. רק לדעת לקלוט אותה? צריך להיות חכם. חכם רואה כוס חצי, כוס מלאה. הטיפש רואה את החסר. כן, אבל מה עם זה? מה יש לך מזה?
תהנה ממה שיש, תשמח במה שיש לך. כשאדם לומד, רבותיי, להיות איש שיודע להנות ויודע להנות את האחרים, אתם יודעים, אדם שמסוגל להתחלק עם האחר זה אדם מאושר. יש לו כל כך הרבה. אברהם אבינו אומר לעשו, עשו אומר לאברהם, יש לי רב, יש לי הרבה. הרבה זה לא אומר שיש לי הכל, יש לי הרבה אבל אני תמיד ארצה עוד. ויעקב אבינו אומר לעשו, יש לי כל. אתם יודעים מה ההבדל בין רב לכל? רב זה רב, בסדר, אבל אני תמיד רוצה עוד. יש לי רב, אני רוצה רב רב רב, ובסוף יש רב רב. אבל יעקב אבינו אומר, יש לי כל, אין לי שום חיסרון, אני מאושר, אני לא רוצה כלום, הכל טוב, שלמות, שתבח שמו ויתעלל עד שלא חיסר בעולמו כלום, וברב ובריות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם, הכל טוב, שתבח שמו לעד. זה אדם מאושר, זה אדם טוב, וטוב עין הוא יבורך, אל תכיר יברך אלא יברך. הגמרא אומרת שמישהו טוב עין צריך לתת לו לברך ברכת האורח, כי הוא טוב עין, הוא יודע, כי נתן מן לחמו לדל, הוא מסוגל להתחלק עם מה שאין לו אפילו עם האחר. הוא לא חושב רק על הבטן שלו, הוא חושב גם על האחרים. הגמרא אומרת שאפילו בעלי כנף, עופות, מכירים בצרי העין. עוף מכיר מצר עין. מה הגמרא אומרת על הפסוק? כי חינם מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף. אומרת הגמרא, מה פירוש? מי שפורס רשת לצוד עופות, הם היו שמים רשת, שמים מקל עומד, קושרים חוט, שמים למטה זרעונים, ואז כשהם נכנסים מושכים ואז הם מתפסים. צודה הרעה. אומר רשי, אתה יודע מה זה כי חינם מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף? זה שלמה המלך אומר בקהלת. מה זה כי חינם מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף? אומר רשי, אתה יודע מה זה? אותו אדם עם מוצר עין והוא שם אוכל לעופות והוא חושב שהם ירדו, חינם הוא שם את הרשת. העופות קולטים שזה בן אדם צר עין, לא יורדים לאכול אצלו. עופות מזהים, עופות מזהים את הקמצן הזה, לא יורדים. יש אנשים אומרים לי, וואלה כבוד הרב, נכנסים לי יונים, נכנסים לי תוך הבית ציפורים. אח שלי, קודם כל זה סימן טוב שאתה לא צר עין, ברוך השם. קודם כל זה סימן טוב. איך אמר פעם מישהו? אח שלי, אם אתה הולך ברחוב אתה מרגיש שציביונה עשתה עליך, זה מזל. אתם יודעים, מישהו אמר, אתה יודע מה המזל? מזל שלפיל אין כנפיים. וואלה, מה הייתה חוטף בראש לבנה? זה מזל. היה פעם מישהו, כמדומני החופת אלפון, אתה מספר את זה. הוא אומר, תראה, הוא שכב מתחת לעץ, והיה ישן. וזה היה עץ תפוחים. פתאום תפוח אחד נפל. ריבונו של עולם, תודה רבה! מה תודה רבה? איזה מזל שלא גדלים אבטיחים! ודלעות על העצים, והם פרק לי את הגולגולת. אתה מבין? מה אתה מפלפל את המוח? תסתכל איזה עולם מסודר. הכל מדויק. אז נפל לך תפוח על הראש. בסדר. אתה יודע מה זה אם אתה עובר באפריקה, באזור שיש שם אגוזי קוקוס וקופים והם זורקים עליך כאלה? זה יותר גרוע עם פגזים זה. אתה מבין מה זה? אתה בא שמו לעד, אנחנו בארץ ישראל, אין פה לא אגוזי קוקוס ולא קופים, אין לנו פה לא אלמנה שחורה ולא אני יודע מה, כל מיני מרעין בשביל שיש בעולם. אתה נמצא בארץ הקודש, ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך הבא, בראשית השנה עד אחרית השנה. כמה תודה צריך להגיד, רק על עצם היותך בארץ הזו. כמה? אתם יודעים כמה אנשים התפללו, יחלו, דמיינו בחלומות שלהם ולא הגיעו אף פעם לארץ ישראל? רק להגיע שנייה, להריח את האדמה הזאת, לנשק אותה, פעם אחת לשים את הפרצוף שנייה אחת על אבני הכותל. ואתה יש לך את זה, אח שלי, אתה נולדת בישראל, אתה גר בארץ ישראל. אמר רבי מאיר, אמר רבי מאיר, כל מי שגר בארץ ישראל ומגדל את בניו לתלמוד תורה ועושה קידוש והבדלה, קידוש בשבת והבדלה במוצאי שבת על היין, אני ערב לו שהוא בן העולם הבא. אתה בארץ ישראל, אח שלי. אתה מבין את הערך? כמה אנחנו צריכים לשמוח? אתה גם יהודי, שזה בכלל ברוך אתה שמקרם שלו עשני גוי. אתה גם גר בארץ ישראל. אתה גם זוכה לקיים מצוות.
מה אתה רוצה עוד? ברוך השם נשוא, יש לך ילדים, שתבח שם, תגיד תודה. תהיה מאושר. תחייך. חייך לעולם, העולם יחייך אליך. רבותיי, כשאנחנו נבין את המסרים הגדולים והענקיים הללו, ולא נהיה צרי עין. אתם יודעים, פעם היה איזה אחד, תראו מה זה, תראו איך המוח של הבן אדם עובד. היה איזה אחד, הלך, עבד שנים, צבר און רב. בוא נגיד כמו היום, מיליון דולר. וואלה, הוא לוקח את זה איתו הביתה, בתחיל רוחים, הוא את הכסף, הלך ליער ישן, וואלה, יחביא את זה מתחת הראש שלו, ונרדם. הוא קם, הוא קולט שאין לו כלום. שודדים, לקחו לו. הוא נתן ביער צרכה שהעצים זזו. אין, הגלובוס זז. כל כדור הארץ הזדעזע. עבר שם בדיוק המלך ושמע את הצעקה. אמר, תלכו לשם, נראה מה קורה שם. הוא שומע אותו, מה יש לך? למה אתה צועק? אומר לו המלך. אז אני המלך, שדדו אותי, מיליון דולר, כל החיים שלי עבדתי, איך אני אחזור הביתה? אמר, תרגע, כל שני. אומר לרחב, פתח מאחורה את התיבה של המלכות, תן לו מיליון דולר. נתן לו. הוא לקח את זה. תודה רבה, אדוני המלך, השם ישמור אותך. עכשיו למה אתה בוחר? אם לא היו גונבים לי את המיליון, עכשיו היה לי 2 מיליון. ים טומטם. אבל, אתם מבינים מה זה? זה מזכיר את הסיפור עם מהו שעלה לאוטובוס. בוחר, אמר לו, מה יש לך? אמר לו, אדוני, אין לי כסף שלם. אמר לו, טוב, תעלה, יאללה, עליי. עלה? הוא פתאום רואה עוד פעם, אמר לו, אתה בוחר. אמר לו, כולם נתת עודף, לי לא הבאת עודף. אבו קצה, למה דרום הצה? אין לזה סוף, אין לזה סוף. רבותיי, זו מנגינה שלא נגמרת. זה, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק, כי אם אתה לא תדע לעשות קאט, לדעת מה יש לי, זה מה שאני צריך שיהיה לי. כי אם הייתי צריך יותר, הייתי מקבל יותר. אם השם לא נתן לי יותר, אני לא צריך יותר. זה הכל. אז אני מאושר. אני מסופק, אני רגוע, אני שלב. יש לו מנה רוצה 200, 200 רוצה 400, 480, זה מגיע, זאת אי אפשר להפסיק. עין צרה שלא נדע. היה פעם מלך אחד פגש איזה מישהו. אמר לו, בואי נה, אתה לחבר שלך, בואי נה, אני מוכן לתת לך מה שתבקש. כן, אדוני אומר, כן, בתנאי אחד. שמה שאני נותן לך לחבר שלך, נותן בי 2. וזה היה צר עין ברמות, אין דברים כאלה. הוא ביקש מהמלך שיוציא לו עין אחת. לחבר שלו יוציא 2. זה משהו בחר. הוא כל כך סובל. אז הוא מוכן להיות בלי עין, כך של השני שתי עיניים. רבותיי, העולם הזה משוגע. תדעו לכם, מי שלא ידע לתפוס את עצמו בעולם הזה ולחיות על פי תורה, כמו שהתורה מכווננת אותנו לחיים אמיתיים, חיי עושר, לא עושר רק עם עין. עושר, להיות מאושר, לידעת להיות שמחים בחלקנו. אז חבל על הזמן שלנו. יהי רצון. שנזכה באמת רבותיי כל חיינו רק לשבח, להודות ולפאר ולהלל למי שאמר והיה העולם. כל הזמן להגיד תודה, תודה. כל הזמן להגיד תודה, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די, שיבלו שפתותיכם מלומר תודה, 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 תודה. כל מי שעושים לו טובה מהשמיים והוא מודה, קבל עוד. אבל חליל למי שלא. אומרים טוב, לא טוב, אחר לא תקבל כלום. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן.